אדם לא יכול ללכת, אין דבר, תתפלל פה, תתפלל פה ורבי שמעון שומע. תתפלל פה ובלעזר בנושא בשמעון שומע. ואם אדם, העיקר העיקרים ביום זה ללמוד גמרא זה טוב, אבל ללמוד את ההדרה הזוטה, שם כתוב על הזמן, הפטירה שלו, שם אתם תסתכלו פעם, תלכו למירון, תראו בכניסה מצד ימין, יש דלת ככה, רשת, ושם קבור רבי יצחק. רבי יצחק, יום אחד בא, רץ, לרבי שמעון בן יוחאי, אמר לו, מה? אמר לו, יש ילדים קטנים. אמר לו, מה? מה, יש ילדים קטנים. אמר לו, לא, מלאך המוות רוצה להרוג אותי. אמר, הגיע הזמן שלי. אמר לו, אתה מהעדרה שלי, מהמניין שלי. שב. אמר, מלאך המוות, אני אצעד מעט יבוא. אני יבוא. פתאום באמת בא מלאך המוות, אומר בשמעון בן יוחאי, רגע, זה הבית שלי, אני משביע, מי שרגיל לבוא אצלי כל יום יכול להיכנס, מי שלא יישאר בחוץ, אם לא אני אשלח אותו למעלה, לעזאזל. אומר, אבל הגיע זמנו, הנשמה, רגע, אמרת, לך, אני אבוא, אני אקח אותו איתי. אז מי שקרא באותנו רבנן, איפה רבי יצחק דנה מערבנה לי, אני אערב לו לקחת אותו. אז למה? ואחר כך כדור שם בבערכות בדבר הזה. אז כוח מיוחד, כוח חזק. אז אומרים, אנחנו אומרים, שזכותו יגן עלינו, זכותו יגן עלינו ועל כל עם ישראל, וננצל מכל מיני מחלוקות, ועכשיו הזמן לעשות יותר אהבה ואחווה. ואנחנו כולנו רוצים לראות פני משיח, צדקנו בעגלה בזמן קריב, ואמרו אמן.